של שירותים. אני מנסה לראות אם אני יכול לתפוס איזה שיעור נורמלי. לא יודע, אני מתקרב אותו עליהם עכשיו. הנה בערך. מה העבודה? טוב קודם כל שזה למטה. מה זה משמחה? למעלה הבלגן? אז בממד אין מים. לא יכול להיות מים בממד, לא יכול להיות. זאת אומרת, רק בסלון בפינה. בסלון בפינת אוכל. שזה לא מלמעלה. לא, עכשיו אני רוצה לראות משהו, אולי מהחיבור של המים. הנה, אני סתם כאילו מצלם איזה 20 שניות פה. מהזה שהבסטדו נגע, את מבינה? איפה הוא נגע? שם למטה כשהיה לנו את הסתימה של המים. בשירותים הוא נגע? כן, אבל יש שם את המרכזייה של המים, יכול להיות ששם התפוצץ את הצינור. יכול להיות שהלחץ משהו יכול להיות. איזה מגניב, רואים את זה מלמטה? יש אפרופו, וזה, אתה מגניב?